לוקמיה לימפתית כרונית היא הלוקמיה השכיחה ביותר בעולם המערבי. בישראל מאובחנים מדי שנה כ-450 בני אדם עם המחלה, על אף שזהו סרטן מסוג שאינו שכיח באופן יחסי. בישראל ובעולם המערבי זהו סוג הלוקמיה המאובחן בשכיחות הגבוהה ביותר. על תסמיני המחלה והדרכים לאבחן אותה, בסרטון הבא. לוקמיה לימפתית כרונית או CLL. איך מאבחנים? ואיך המחלה מתייצגת. ברוב המקרים אנשים רגילים לעשות בדיקות דם תקופתיות. אחת לכמה זמן, אחת לשנה, אחת לחצי שנה, ואז רופא המשפחה שם לב שיש עלייה בכדוריות דם הלבנות. הוא מזמין בדרך כלל את המטופל לבדיקת דם חוזרת, ואם חוזה, זה חוזר על עצמו, הוא חושד שיש כאן איזושהי עלייה קבועה בכדוריות דם הלבנות ויש צורך להפנות להמשך ברור על ידי המטולוג. לא בהכרח צריך להרגיש יוצא דופן כאשר מבצעים את הבדיקה והמחלה מאובחנת. לפעמים המחלה מאובחנת בשלב יותר מתקדם ואז בנוסף לזה שיש ייצור מוגבר של כדוריות דם לבנות מוח עצם מתחיל להתקשות לייצר גם את התאים הבריאים ואז יכולה להופיע ירידה בכדוריות דם האדומות למשל זה יכול להתבטא באנמיה או בחוסר דם והתחושה שזה נותן זה איזושהי הרגשה של דופק מהיר של סחרחורת לפעמים קוצר נשימה במאמץ ולפעמים זה מה שמוביל את האנשים לעשות את הבדיקת דם ולגלות את המחלה אפשרות אחרת ש... שתהיה ירידה בייצור של התסיות של הדם. התסיות זה התאים שאחראים ליצור את הכריש. ואז זה יכול להתבטא בכך שפתאום שמים לב לאיזושהי נטייה לדימומים על גבי האור, יכולות להופיע איזשהם נקודות, ואז שוב פונים לעשות את ספירת הדם, ורופא המשפחה רואה שיש משהו שהוא לא תקין. המחלה יכולה גם להתייצג בהגירה של הכדוריות דם הלבנות האלה שמיוצרות בעודף בתוך מערכת הלימפה ולכן זה יכול להתבטא בהגדלה של בלוטות הלימפה שלמעשה יכולה להיות בכל מקום בגוף בלוטות לימפה יש לנו בצוואר, יש לנו בבתי השחי, יש לנו בבית החזה שאם הן גדלות מאוד זה יכול לתת תחושה של קוצר נשימה יש לנו בבטן, לפעמים כשהבלוטות גדלות מאוד בבטן זה יכול ללחוץ על איברים בבטן ולגרום לכאבי בטן. לפעמים הטחול שהוא איבר שנמצא בבטן בצד שמאל גדל ואז הוא לוחץ על הקיבה ואנשים מגיעים בגלל הרגשה של סובה מוקדם, הם אוכלים, הקיבה נלחצת והם מרגישים שבעים מאוד מהר ו לפעמים אנשים פשוט מרגישים איזה שהן תלונות שהן לא ספציפיות, הן כלליות, אבל הן יכולות להיות אופייניות ל-CLL והן מתבטאות פשוט בירידה במשקל או בהזהות לילה או בחום. עכשיו, איך אנחנו מאבחנים את המחלה? ה-CLL היא מחלה מיוחדת גם באבחון שלה. ולמה? כי בעצם להבדיל מכל המחלות הסרטניות האחרות לא צריך לדגום כאן, לא צריך לעשות ביופסיה. התאים נמצאים לנו בדם ויש לנו את כל האפשרות לעשות את ההבחנה אך ורק על ידי בדיקות דם. אז איך אנחנו עושים בעצם את ההבחנה? אנחנו בשלב ראשון לוקחים בדיקת דם רגילה, זו ספירת דם. אנחנו מסתכלים על הכדוריות דם הלבנות ואם יש עודף של כדוריות דם לבנות מסוג לימפוציטים, כשהקריטריון שלנו זה שיהיו מעל ל-5000 לימפוציטים, זה כבר חשוד בעינינו שמדובר ב-CLL. כדי לאשר שבאמת מדובר ב-CLL, אנחנו חייבים לקחת עוד פעם בדיקת דם, ולשלוח את, הבד... את הדם לבדיקה מיוחדת, שנקראת בדיקת ציטומטרי או בדיקת פאקס בקיצור, שבה אנחנו בודקים האם החלבונים שמבוטאים על גבי הכדוריות דם הלבנות הם אמנם אלה שטיפוסיים ל-CLL, כדי להיות בטוחים שעשינו את ההבחנה הנכונה.